בוקר טוב לכולם, שבוע נפלא, בשורות טובות. ואני פה כדי לספר לכם שבשבוע האחרון הצטרפו לצוות שלי 4 אחיות אלופות. אחות טיפול נמרץ פגים, אחות טיפול נמרץ כללי, אחות הוספיס ומיילדת מופלאה. 2 מהן כבר יצאו ללוות מטופלים בסופה האחרון ב2 בתי חולים נפרדים, ועטפו את המשפחות, נתנו להם טיפים. אחת ליוותה גם מישהי בדרכה האחרונה לצערנו, אבל הליווי הזה, העטיפה הזאת, אנחנו מקבלים אחר כך רשמים של איזה כיף שהייתם פה בשבילנו, וטוב שיש אנשים כמוכם, ואין כמוני גאה להיות חלק מהצוות הזה. מעבר לזה יצרנו קשר עם חברות אחרות, עשינו שיתופי פעולה, כדי שלכם יהיה את האופציות להזמין שירות גם בסופי שבוע, גם בחגים, בין אם זה בדיקות דם, בין אם זה אירועים דחופים חלילה, בין אם זה שירות של קריאות בית. וביומיים האחרונים עלה לאוויר האתר האישי שלי, נקרא סרוויס נקר. אתם מוזמנים לחפש אותי בגוגל, להצטרף תכף פה קישור פה למטה, תוכלו לראות את מירב השירותים שאנחנו מציעים, ולהיות שותפים לכל העשייה המהממת הזאת, שבאמת חודש עבר מאז שהאתר הזה עלה לאוויר, מאז שכל המיזם הזה עובר, ואין כמוני מאושרת. כיף לראות את העטיפה שלכם, את הפניות שלכם, את ההתעניינות, את הפרגון. זה עושה לנו פשוט כיף גדול בלב. וזהו, אנחנו פה בשבילכם, תמיד, בשעות היום וגם בשעות הקטנות של הלילה. מוזמנים לפלוט אלינו בלחיצת כפתור, יש לנו צוות זמין 24 שעות. וככל שתצטרכו, אנחנו פה. אז אני מאחלת לכם שבוע נפלא. הרבה בשורות טובות, במיוחד שבוע שקט, עם כל הבלגן והאי-ודאות שקורית אצלנו לאחרונה. תנשמו, תהיו מפוקסים, תבחרו בעצמכם, תחשבו מה יכול לעשות לכם הכי טוב, ולתת לכם את הרוגע שיסבר לכם את הנשמה ואת הראש, כדי לא ללחץ מכל שטות או שמועה שקופצת לאוויר. מאוד חשוב. ואנחנו פה לכל דבר שתצטרכו. אז שיהיה שבוע מופלא ונפלא ועוטף ובריא מאיתנו. צוות סרוויס נקר.